מיס קרולין בקר, מיסטר אדני סימקין. Dear customers, on behalf of the members of the I welcome you and wish you a pleasant staying in Haifa. I wish to both of us a successful collaboration and a great future. Welcome home. ובכן, אורחים יקרים, אני נרגש בשם הדירקטוריון, ההנהלה והעובדים. החתנים, ברשותכם, אני אשמח למחיאות כפיים סוערות, זה מנכ"ל חברת נמל חיפה ומר אדני סימקין, מנכ"ל MSC ישראל. הקלה, הקלה הכבדה והחסודה שניצבת מאחור, היא אכן קלה כבדה, ואני מאחל לכולנו שזו תחילתה של ידידות מופלאה. אני סמוך ובטוח שצוות העובדים המוכשר שנמצא כאן לרשות הלקוחות שלנו יעשה את המוטל עליו בצורה הטובה ביותר. מי ייתן ואנחנו ביחד, שתי החברות הללו, נרקיע לשחקים ונגיע לפסגות. הודיעו שהיום יום סוער, גם בריאת העולם החלה בסערה. אני מקווה ומאמין שזאת תהיה דוגמה ומופת לתחילתה של יציבות בתחום, בפרט לנמל חיפה שכה היה זקוק לעידן הזה. שיהיה לכולם שבת שלום ושוב פעם תודה.